יכולה להתחייב לחיים כאלה. אני צריכה את החופש לעשות מה שאני מאמינה בו. אני עובדת קשה כמו כולם, אבל אני רוצה לעשות משהו ש... שייתן טעם, תוכן לחיים האלה. אני רוצה לחיות איתך כאן, אבל לא עם כל שאר האנשים. אני לא הולך לעזוב את המקום הזה. אז או שאת מקבלת אותי עם המקום הזה, או ש... או שמה? אני מציע שתיקחי הפסקה. You're bleeding. Pardon? You're bleeding. Oh, shit. Tell me something about yourself. Like what? I don't know. Anything. Why'd you leave the army? Because of these? No. You're different than most of Turner's guys. Thank you. It wasn't a compliment. My father was a doctor, working in the refugee camps in Lebanon. He and my mother, they saved lives, because it was the right thing to do. Didn't matter what your beliefs were, if you needed help, they would come. Would you do something for me, please? אפס. אז אני משחק אותה רגוע בשליטה, כל הזמן מרגיע את כולם. אבל כשזה מגיע לילד שלך, אז אתה כבר לא כזה גיבור גדול. אתה מפחד ממנו. מהיום שהבאת אותו לבית שלנו, אתה כלום בשבילו. אבל איך זה יכול להיות? אני מעולם לא הייתי עם גבר. רוחו של אלוהים תבוא אלייך, כי לא ייבצר מאלוהים דבר. אני כאן כדי לשרת את האל. מי ייתן מכל מה שאמרת יקרה.